אלה לא יושיע מלך מלכם מלך הקדוש ברוך הוא שנותן שמיים תדע עכשיו וגם בשמיים מה נתנו ברוב הם מרומים הוא אלוהינו ואין עוד אחר אמת מלכנו ואפס ולוזו ככתוב בתורה וידעתם ושמעתם לבביך כי אדוני הוא האלוהים השמיים מעל ועל הארץ ותחת אין עוד על כן יקבל לך אדוני אלוהינו לעוד מהרה בתקנו זך להגיד ולמילת האלילים קרות יכרתו לתקן ועולם מלכות שקדי וכל מיני מצרים כי משמיך להפנות אליך כל איש חי הארץ תכירו וידעו כל שבט בן כנראה תשמע כל השם ובנך אדוני אלוהינו ודבחות שמך יחרתם ויקבלו כולם בתום מחמותיך כי המלכות שלך היא ולעולם יעתם ולך מחמד כך כתב ותורת חדרים לך חזק וברוך וישר כוח. בעזרת השם היום נלמד נושא חדש, דיני הרכבת אילן, קהילי אילן. כותב מרן סימן יש צדיקי קהילי האילנות הרי הם בכלל מה שנאמר שדך לא תזרק כלאיים. כיצד? המרכיב אילן באילן כגון שהרכיב יחור של תפוח באתרוג או אתרוג בתפוח, הרי זה לוקה מן התורה בכל מקום, בין בארץ בין בחוץ על הארץ. וכן המרכיב ירק באילן או אילן בירק לוקה בכל מקום. אסור לישראל להניח לעובד כוכבים שהרכיב לא אילנו כלאיים. מותר לזרוע זרעים וזרע אילן כאחד, וכן מותר לערב זרעי אילנות זרם כאחד, שאין לך כלאיים באילנות אלא הרכבה בלבד, בין אילן בירק ובין ירק באילן, בין ירק בירק שאינו מינו, אפילו עץ רק, על עץ מאכל או עץ מאכל על עץ רק. להסביר דברי מרן, בתורה נאמר שדך לא תזרק כלאיים, וגם בגד כלאיים שעטנז לא יעלו עליך. לעומת זה אומרת התורה שאסור לאדם להרכיב אילן באילן. דהיינו, מה שהתורה אסרה לעשות כלאיים זה רק בדברים של אדמה. דהיינו שיש לך כאן ירקות עם ירקות, להרכיב אותם ירקות, לשים, לזרוע ירקות ליד ירקות, ליד עץ, להביא ירק בירק שהוא לא מינו, שם יש מקום, צריך להרחיק מדבר ממקום למקום. אבל לגבי אילנות, התורה באה ואומרת שאסור, לא שאין איסור לעשות באילן, לנטוע ירק ליד אילן. מה שאסרה התורה זה רק ירקות ליד ירקות, אבל ירקות עם אילן אין בזה איסור. כל מה שהתורה אסרה, התורה אסרה לא תיטע כרמך כלאיים. נראה את זה, לגבי כרם זה משהו אחר. תודה רבה. לגבי כרם זה משהו אחר, אנחנו מדברים על שאר הדברים. שבאה התורה ואומרת שאסור לאדם לעשות את האילן שלו, להרכיב אותו ולעשות ממנו כלאיים. כלאיים באילנות זה לא דומה לכלאיים שבירקות. כלאיים שבירקות זה בעצם הדבר שזורע אותם ביחד, ירקות בירקות, בתחת נטייה אחת, הרי עובר עליהם באיסור כלאיים. אבל לא כן אילנות בירקות, או אילנות באילנות, שאדם רוצה לנטוע ויש שם שם את השורש מתחת האדמה, אפילו ששניהם מחוברים יחד, אין בזה איסור כלאיים. ולכן מותר לקחת ירקות, לגדל אותם ליד האילנות, צמוד לאילנות. למה? כל מה שאסרה התורה לגבי אילן, כל מה שאסרה התורה לגבי אילן, זה דווקא שמרכיב אילן או ירק על גבי אילן. אבל אם אין לך כאן אילן, יש לך רק, אתה שם, לוקח את הגרעינים של הדבר, ושם שם ביחד עם זה ירק, שם כל מיני דברים, או שני סוגים מתחת האדמה, אין בזה איסור של כלאיים. חוץ כמו שנראה לכמן, בגפן זה הלכות אחרות יש. אבל לגבי כלאיים שאוסרת התורה, שאומרת התורה כאן, כלאי אילנות תראים בכלל מה שנאמר לצרה כלאיים, כיצד המרכיב אילן באילן. לכן כל מה שאסרה התורה, דווקא אם אתה לוקח אילן שהוא כבר גדל מעל פני האדמה, ואתה מרכיב בתוכו, עושים שם סדק, מרכיבים בתוכו, מכניסים שם דבר אחר, אילן אחר, סוג אחר, ירק, מה שלא יהיה. שם אדם שעושה כן, עובר עליו על איסור דאורייתא של התורה אסרה הרכבה. אבל אם אדם נוטע מתחת האדמה אין איסור של הרכבה לגבי אילנות. לכן מותר לאדם לגדל ירקות צמוד לאילן. יש לי כאן אילן, אני מצמיד ליד השורש, ליד האילן, שם שם ירקות.
אין בזה איסור. מדוע? הירקות האלה, גם אם אלה הם שורש, וגם אם ינקו מהאילן, ממה הם יונקים? מהשורש של האילן. מהשורש של האילן אין בזה איסור. וכמובן מרן כותב שאסור להרכיב מתי שיש לך משהו אחר, שגם מתחת האדמה יש מקום לאסור. באיזה צורה? אם למשל יש לי אילן, רצוי מאוד, לא ניקח את זה אילן של גפן, גפן יש הלכות מיוחדות, אבל יש לי אילן גדל. האילן הזה, אני רוצה שיצא ממנו עץ אחר. מה הוא עושה? לוקח את האילן הקודם, לוקח ממנו יחור, דהיינו ענף, משקיע אותו באדמה ושם מתחתיו, שם אותו מתחת האדמה, ועל זה הוא שם עפר. אחר כך לאט לאט גודל מכאן אילן חדש. הוא מוציא שורשים ויוצא לך אילן חדש. כאן אסור לשים ביחד איתו, אסור שם, בשורש הזה, אסור לשים שם ירקות וכדומה. למה? כאן, כמה שהוא היה איחור. זה היה כבר אילן, כשאתה שם אותו מתחת האדמה, לא ביטלת אותו מדין אילן. נכון שאחר כך שיצאו שורשים ויצא כאן נטע חדש, הנה חלמה, שם זה יהיה מותר, אבל כאן מה שאתה הכנסת את האיחור הזה של האילן, שעדיין הוא מחובר לאילן, זה נקרא כאילו הרכבת אותו באילן עצמו. ולכן אומר מרן שכל איסור בהרכבת בכלאיים באילן, חוץ מכלי הכרם, כל מה שיש כלאיים באילן, זה רק כשאדם לוקח אילן שהוא כבר גדל, ולוקח שם, עושה איפה שיש לו שם, מה שרגילים הם לעשות, מחפשים איפה שיש את העין הזה, זה נקרא עין, ושם קותחים, שמים תוכו דבר אחר, איזה אילן אחר או משהו אחר, ויוצא עכשיו מין עץ חדש. וזה העצים האלה הם נקראים עצים של כלאיים, ואסורים לקיים אותם. יש בזה מחלוקת, האם מה שאסור לקיים אותם זה רק כמתי שעדיין הם לא ישרשו, לא יתחזקו חזק, אבל אחר כך יהיה מותר, או נאמר שגם לאחר שגדלו יש מקום לאסור. הדבר הזה לא יצא מדי ספק, אבל עוד מעט נסביר את זה. אמן. לפי המהלך הזה, מותר לאדם, זה לא נקרא כלי אילנות, אם אדם נוטע כאן עצים, ומתחתיהם שם ירקות וגדל ירקות, אפילו צמודים. תגיד אבל, הירקות האלה יגיעו לשורש של האילן. מה אכפת? השורש של האילן אין בו שום איסור. לכן מטעם זה היו רגילים לעשות משהו אחר. היו לוקחים זרע של עץ אחר, ושמים אותו בתוך קליפה של ביצה, שישמר, נוטעים אותו מתחת האדמה עם הנטעים של האילן. ורוצים שזה אחר כך יפרח ויגדל. האם מותר לעשות כן או לא? לפי מה שעכשיו אמרנו, אין בזה איסור. כל מה שעשו כלאיים באילנות, זרע האדמה וכדומה, וישים שם פרי דבר אחר, אין בזה גדר של כלאיים. כל מה שעשו כלאיים, חוץ מגפן, חוץ מה שעשו כלאיים באילנות, זה רק מתי שאדם נוטע אותם, זה מתי שאדם לוקח שהאילן כבר גדל, שם אתה נותן באחד האיחורים, אתה שם שם, ואתה עושה ממנו כלאיים. זה מה שאסרה התורה, שהכלאיים האלה אסורים, צריך לעקור אותם. אם כי הפרי לא נאסר, לכן פירות של כלאיים לא נאסרים, הרבה פירות שיש בשוק היום, הם פירות של כלאיים. אם כל זה אנחנו אוכלים אותם, התפוז, עוד מעט נראה אם התפוז נקרא כלאיים או לא. אבל איך שלא יהיה, אנחנו לומדים מכאן, שיש איסור לנטוע, ולא רק איסור, מי שנוטע את זה גם פן תקדש המלאה, זה רק נאמר על גבי חיטים וכדומה, אבל למעשה יש אומרים שחייבים לעקור את זה, צריך להוציא את זה לגמרי, אבל נראה בדברי מרן צה נקלט יש מקום לאסור. אז כל כלאיים מותר חוץ מהרכבה? נכון, רק בהרכבה, נכון. רק הרכבה? נכון, רק בהרכבה זה אסור. לא קרם. אמרתי, הלכות קרם זה לקמן, רש צדיק בם. שם זה חמור יותר. באילנות רגילות, מותר לך לנטוע לידם, ליד השורש, לנטוע שם ירקות. מה אסור לי? מה זה? מה אסור? אסור שאתה נוטע, מתי שאתה לוקח באילן שיוצא. הרכבה. הרכבה אין איסור. אבל בגפנים זה יש איסור, נראה את זה לקמן. זה הלכות אחרות. רגע, כמובן, אני רוצה להבין, אם הרב אמר, יש לו פה את העץ הזה, אני לוקח ממנו ענף, שוטל פה, נכון? מוריד
ממנו שוטף, נכון? כן. אז מה, אסור ליפול כאן למטה עכשיו לזרוע ירקות? לא, לא למטה. אתה לקחת והבאת כאן, הכנסת אותו ויצא למטה, ויצא לך, מה יוצא לך שם למטה מתחתיו? אילן חדש. אילן חדש. כאן בחי כוונה, מה הדין? מותר לך שם לשים שם ירקות או לא? הרב אמר שלא. לא יודע, לא. למה? שם זה נקרא, זה בתוך האילן, אתה שאתה שם את זה, אתה שם שם, לא, סליחה, פריח, אילן אחר. לא, אילן אחר. אני לוקח את האילן, טעיתי. אם אתה לוקח עכשיו את האילן, הוא אפילו ירקות, ואתה אחר כך לקחת, קצת את הענף, שמת אותו באדמה, ועכשיו אתה רוצה לנטוע שם ירקות. ירקות. והירקות האלה במה יהיו? יפגעו במה? בענף הזה. בענף. ויפגעו בענף, שיצא לך פרי חדש. המותר או אסור? הרי אמרנו שמתי מותר לך לבוא ולנטוע, מתי מותר לך לידו, אבל לעשות בו יהיה אסור. ועכשיו, רגע, זה יהיה אסור. עכשיו שאתה הולך ונוטע כאן, השורשים ייפגעו במה? באילן. אבל תגיד, אבל האילן הזה מתחת האדמה אמרתי אין בעיה, אפילו מותר לנטוע את שתיהם יחד. כאן זה כבר היה ייחור נפרד. כמה זה היה ייחור נפרד, זה נקרא אילן למרות ששמת אותו באדמה. ועל זה מרן כתב, שאם אדם לוקח את זה, נמשיך מרן כאן ואומר, יש איסור הרכבה אפילו תחת הקרקע, כגון זמורת הגפן שבריכה תחת הקרקע אסור לזרוע עליה ירק, אלא אם כן יש על גבה עפר 3 טפחים, ואפילו הבריכה בתוך דלת שאפשר או בתוך סילון של חרס, שנשרש בה ואהבה למרכיב ירק באילן, ומעל גבה פחות מזה אסור לזרוע על גבה, מותר לזרוע בצידה. רק בגפן, כבודה. לא, מרן דיבר בגפן מפני שזה מצוי, אבל לאו דווקא בגפן, למה שמרן כותב כאן מפורש, מפני, אומר מרן, שאסור לזרוע עליה ירק אלא אם כן יש גבה 3 טפחים, מרן כאן כותב, ואהבה למרכיב ירק באילן. זאת אומרת, שמרן כאן בא ואומר, מה שמרן דיבר שזה גפן, התכוון לומר, שבגפן אסור לך לנטוע אפילו לידו. אבל כאן, הוא מדבר לאו דווקא גפן. מדוע? מרן בא ואומר, שאתה בא ולקוח אילן, אתה מוציא ממנו ענף, אתה מכניס אותו מתחת האדמה, זה שהכנסת אותו מתחת האדמה, זה לא נקרא כאילו עכשיו אתה נוטע אותה מתחת האדמה, ואמרנו אין בזה איסור הרכבה כלל בעיקר. מכאן, מכמה שזה היה ייחור, וכבר היה מעל פני האדמה, גם מה שמתחת האדמה זה נקרא חלק מהאדמה. ולכן יהיה אסור. אבל אם אתה תלך ותיטע ירקות סמוך לאילן, בשורשים של האילן, זה מותר. אבל כאן, מכמה שיש לך ייחור, והייחור הזה זה אילן עצמו, שאתה שם ונוטע עליו, ונוטע באפר שם מתחתיו, מעליו, אומר להם כן 3 טפחים. 3 טפחים, השורשים של הירקות לא יגיעו 3 טפחים. לכן אין איזה בעיה, יותר מ3 טפחים לא ישתר, אין שורש של ירקות שהם יורדים למטה עד 3 טפחים. לכן אומר מרן, כאן שאתה נוטע ואתה שם את הייחור של האילן, לאו דווקא גפן. מרן דיבר בגפן, אבל זה לאו דווקא בגפן. בא לומר, שאתה שם את זה מתחת האדמה, זה עדיין יש לו דין אילן. לא יעזור לך כלום. ואני אגיד דווקא גפן. אבל, מה? ואני אגיד דווקא גפן, כי אמר גפן. הלכות גפן, מרן כתב לקמן. מרן כתב בסימן הצדיק ו' הלכות גפן. כלי הגפן, מרן אומר שאסור לך לטוע וכדומה. אפילו מתחת האילן. גפן לא מקבל הרכבה. אבל, אומר מרן, מה שכתב כאן מרן גפן זה לא גפן, זה אילן. ולמה לאילן יהיה אסור? אומר מרן... למה כתב גפן? אבל לאו דווקא, אמרתי לך, מרן התכוון כאן כמו עליה גפן. כמו הרי אילן רגיל, אתה לא יכול לקחת אילן ולשים אותו. אומר לך, אם יש לך איזה אילן דומה לגפן, שמו שהוא הולך ואפשר להוריד אותו גם כן, אז זה התכוון מרן. הרי בדרך כלל אתה לא יכול לנטוע אילן שיש לו ענפים, להוריד אותם עד למטה מתחת האדמה.
אבל יש לך דומים לגפן, דומים שהם רכים, שהם דין אילן יש להם, ואז הוא מוריד אותם מתחת האדמה, ועליהם רוצה לזרוע. אז זה אומר מרן, אם זה יותר מ3 טפחים, מותר, פחות מ3 טפחים יהיה אסור. זאת אומרת, אם אני עכשיו הכנסתי את האיחום הזה, את האדמה, 4 טפחים, אם הכנסת את זה 4 טפחים, מותר לנטוע ירקות מעליו. אז 3 טפחים זה המקום שאני צריך. נכון, נכון. אבל אם אתה שם צמוד לאילן, ולקחת והצמדת אותו לשורשים, ואז הוא נקלט בשורשים שמתחת האדמה, אין בזה דין הרכבה. שכל דין הרכבה זה מה שמעל האדמה. מה שמתחת האדמה לא. אז זה בא מרן ואומר, שאם לקחת ענף ושמת אותו מתחת האדמה, דן דינו כדין ענף. כאילו מעל האדמה. אז זה מה שהתכוון מרן. כמה טפחים צריך להיות מרחק בין זה לעץ? כמה יהיה מרחק שזה לא יהיה קבוע? בין מה? בין ירק? קבוע. עכשיו רוצה... בין ירק לאילן? כן. שום דבר. צמוד? אחד ליד השני. למה? מה שעכשיו אמרנו. כשאתה לוקח עכשיו ירקות ואתה שם אותם צמוד לאילן, אז גם אם הירקות האלה ירדו למטה ויפגעו בשורשי האילן, אין זה בעיה של כליים. כל בעיה של כליים מעל פני האדמה. מה שמתחת האדמה לא. ועל זה מרן כתב, כל מה שאמר שמתחת האדמה אין בזה איסור כליים, זה שורשים. בזה אני אומר לך שאין בזה איסור כליים. אבל שאתה לוקח אותם, אתה לוקח ענף, ואתה מוריד אותו מתחת האדמה, דין אילן יש עליו. ולכן שם יהיה אסור, אין, כן, 3 טפחים. יותר מ3 טפחים, שורשים של הירק לא יגיעו 3 טפחים באילן. ולכן אין לך את הבעיה הזו. אבל עוד פעם אני חוזר, אז יש הבחנה גדולה בין שורשי האילן לבין האילן עצמו. האילן עצמו יש בו איסור כליים. אבל לא כן, מה שמתחת לאדמה, שורשים וכדומה, אין איסור כליים בחיי גבנה. לכן מותר לך לזרוע, לנטוע לידו אילנות אחרים. לכן אתה לא צריך להרחיק בין אילן לאילן כלום. אתה יכול להצמיד אילן לאילן. לנטוע כאן אילן שסק, וכאן לידו צמוד אילן של תפוזים. לא חשוב מה. למה? מה שהם יכולים להתחבר מתחת האדמה. מה שמתחת האדמה אין בזה איסור כליים. ורק מה שמעל האדמה זה אתה לא, זה אין לך בעיה. לכן, רק כשאתה לוקח ייחור ואתה נוטע אותו באדמה, ואחר כך אתה נוטע מעליו כל דבר, שם אל תחשוב שהייחור הזה ששמת אותו באדמה דינו כדין שורש, אלא דינו כדין אילן. ולכן כמה שדינו כדין אילן אסור לעשות כן כלל ועיקר. לפי מה שעכשיו אמרנו, אז משמע שאם אדם נוטע, או אם אדם לא נוטע, אם אדם עושה כלאיים באילנות, עובר עליהם איסור דאורייתא. למה? מין ושאינו מינו, אבל איסור דאורייתא. פשט דברי מרן משמע שצריך לשרש אחריו, לעקור אותו. אסור לך להשאיר את זה כמות שהוא. אבל יש שהסבירו את דברי מרן, שדווקא בשעה שאתה שם את זה ועדיין הוא לא נקלט. ברגע שנקלט יש מקום להתיר. אבל פשט דברי מרן לא משמע כן. פשט דברי מרן משמע, ועל זה כתבו הרבה פוסקים, שמדברי מרן משמע שגם אחרי שנקלט אתה צריך לעקור את האילן. לכן אילנות המורכבים, מה שמרכיבים אותם היום, אסורים להשאיר אותם, אסור לקיים אותם. צריך לעקור אותם. נכון שהיום סומכים על זה שמכמה שכבר נשתרש, וגם הייחור יתחבר אחד לשני, משאירים את זה כמות שהוא. אבל למעשה, פשט דברי מרן משמע לאסור את הדבר הזה. לכן, זה לא דבר נכון להשאיר אילנות שהם מורכבים. אבל, אילנות שהם מורכבים, ועכשיו לקחו ממנו ייחור, ונטעו אותו מחדש, שם לא צריך לעקור. כל מה שצריך לעקור זה הדבר הראשון שנעשה בעבירה. אבל כאן מה שנשאר, זה כבר נהיה. הבן שלו זה מותר. על פי המהלך הזה, אנחנו רואים שאנשים נוטעים תפוזים. אדם נוטע תפוזים פרדסים של תפוזים, אנשים שומרי תורה ומצוות, לוקחים ונותנים תפוזים וכדומה. אנחנו יודעים שהתפוז, יש אומרים שהתפוז יש בו דין הרכבה. למה? אין דבר. משהו מעין זה, שהוא מר ביותר, והרכיבו אותו עם לימון. כתוצאה מזה יצא להם העגל הזה, ויצא לך את התפוז. התפוז הזה מצד אחד יש לו צורה של חושחש, מצד שני נתן טעם
של הלימון, והלימון נתן בו טעם מתוק, מפני ששתי החיבורים האלה יצרו את המתיקות הזו, ולכן כל התפוזים הרי הם נקראים מורכבים. אם הם מורכבים, אסור לגדל אותם. אתה לוקח היום עושים לך כבר מהגרעינים שלהם, זה כבר תולדה ותולדה ותולדה, לכן לא אוסרים את זה. אבל למעשה, מי שעשה את זה עבר על איסור דאורייתא. אבל הפרי מותר באכילה. אף על פי שהתורה אסרה, זה לא דומה לכלי הכרם, לא דומה לדברים אחרים, לעורלה וכדומה, אלא אף על פי שהתורה אסרה, התורה אמרה לא תיטע כרמך, אסור לנטוע. זאת אומרת ששם מדובר לגפן, אבל התורה אסרה את זה לא תיטע. הנטיעה אסורה, או הרכבה שאתה שם בו, אבל שהפירות שלהם, הפירות מותרים באכילה. לכן גם פירות שהם מורכבים, בצד הדין מותרים באכילה. מה קורה כבוד הרב, לוקחים היום את ה... רק ראית. כותבים אותו, באמצע ומרכיבים מעץ אחר, משהו אחר, מין שלא... אמרנו שכל מה שעשו כליים באילנות, כל מה שעשו כליים באילנות, זה דווקא שאתה נוטע בעץ עצמו, לא מתחת האדמה. מתחת האדמה אין ניסו כליים. כל מה שאמרתי מקודם, שגם מתחת האדמה... מה? היום כל ההרכבות זה ככה. נכון. מה לא? אני יודע, מה... בוודאי, אין צל של ספק. נו, עוברים על איסור דאורייתא. הם עוברים על איסור דאורייתא. איך לא גזרו חכמים נגד זה? אני לא מבין. יוצא חוטא נזכר. הדבר שהוא רחוק, גוזרים חכמים. פה תגזור שיהיה... מה לגזור? מה לגזור? לגזור שעשו לו רק הפרי של הכליים. מי אמר לך שהפרי זה כליים? אם זה כליים. לא, בוא נגיד. אנחנו, שאתה אוכל עכשיו, הפירות מותרים באכילה. אז זה אני שואל. לא, חכמים לא עשו את זה באכילה. למשל, התורה אסרה להרכיב, התורה לא אסרה באכילה. אבל צריך לעקור את זה. מה מרן מפורש? מרן כותב שצריך, אומר מרן. למה לעקור את זה מותר לי לאכול את הפרי? אני לא מבין. התורה לא אסרה את הפרי. התורה לא אסרה את הפרי. התורה לא אמר לך שאסור לאכול, אסור לך לנטוע. אבל באכילה, זו התורה לא אסרה את זה. ולכן לא כתוב כאן שיש מקום לאסור את זה באכילה. אף על פי שיש טוענים שלכאורה אסור לברך על זה, על פירות המורכבים האלה, אסור לברך עליהם שהחיינו. למה אסור לברך עליהם שהחיינו? שהרי אתה מברך שהחיינו וקיימנו והגענו לזמן הזה. על מה? על הפירות האלה שמורכבים, זה אתה משבח את הקדוש ברוך הוא. איך מותר לך לשבח את הקדוש ברוך הוא בחי גמנה? כך כותב בשו"ת הלקט, הלכות קטנות, הוא אומר זה נעשה בעבירה, דבר שנעשה בעבירה, איך אתה יכול לבוא ולברך עליו וכדומה. לעומת זה, הגאון יעבץ חלק עליו בדבר הזה. הוא אומר, מה בכך? נכון שהוא נעשה בעבירה, אבל עכשיו אתה נהנה ממנו. ראיה לכך, אדם רואה ממזר נאה, לברך עליו, כמו שרואה אדם נאה, אדם רואה גוי נאה, לברך עליו, על גוי וכדומה, הרי לך הוראה, תגיד, עושה עבירות. מה הקשר? אתה כאן מברך על הראייה וההנאה, אז מילא ההנאה מותרת. כמה שההנאה מותרת, זה שנעשה בעבירה, מה בכך? בפועל זה נעשה. ולכן אין בזה איסור כלל ועיקר. ולכן למעשה דעתו הייתה שמותר, שצריך, שזה מה שאומר הגאון יעבץ, הגאון יעבץ דעתו שמותר לברך עליו שהחיינו וגם לברך עליו בקעת האילנות ומותר הכל. למה? התורה אסרה את האכילה, התורה לא אסרה את האכילה ולא אסרה את ההנאה, התורה אסרה את המעשה. זה שהוא עשה מעשה, עשה עבירה, זה נכון שהוא בא בעבירה, אבל כרגע אני לא מברך על מי שעשה את העבירה, אני מברך על הפרי. הפרי עצמו אפשר לבאכילה ומותר באכילה ומותר בהנאה, לכן אני מברך על ההנאה שברא בריאות טובות, איננות טובות. אותו דבר גם כאן. נכון שהדבר הזה, מחלוקת גדולה בדבר הזה, אין נפקא מינה להלכות אחרות. פירות שהם מורכבים. עכשיו אני יודע שהפירות האלה מורכבים בצורה ודאית. בין הורכבו על ידי גוי, בין הורכבו על ידי ישראל. אמרנו שגם הרכבה, גם בני נוח מצווים על ההרכבה. נכון שהרבה יקשו על זה, איפה ראינו שהם אסורים בהרכבה. הגאון בעל שפתי כהן אומר,
כל מה שאסורים בהרכבה זה לא דאורייתא. איפה כתוב בתורה? אנחנו יודעים שבן נוח מצווה רק על 7 מצוות בני נוח. ב7 מצוות בני נוח לא כתוב ידי ההרכבה. 89 גם יש, גם בהמה וגם עץ. מה זה? גם בהמה וגם עץ, גם זה בתוך ה... אבל איפה כתוב ב7 מצוות בני נוח? אין את זה. לכן בא ואומר, זה לא דאורייתא. זה שגוי לא עושים, זה דרבנן, זה לא איסור דאורייתא, ספקה דרבנן, לא ספקה דאורייתא. והביא ראיה מהרמב"ם, שהרמב"ם אומר, לא כתב שגוי מצווה על ההרכבה. ולכן הוא אומר, דחה את זה. גם מרן הבית יוסף כתב מעין זה. מרן הבית יוסף כותב, צריך לעבור. שחרר לבד, שחרר לבד. לאט. שמעון. עוד טיפה. תקרב אליו את הספסל. כן, חזק, עוד. גם מרן הבית יוסף, יגאל, תעשה לו תהי, משהו נשתו. גם מרן הבית יוסף כתב שלא מצאנו שבן נוח מצווה על ההרכבה. חוץ ממה שיש בגמרא במסכת סנהדרין, רבי אליעזר סובר שגם שחלק מצוות 7 בני נוח גם מצווה ההרכבה, שהם על כלאיים.